שמע בני, מוסר אביך, ואל תיטוש תורת אמך. מה זה מוסר אביך? כשאנשים חושבים מוסר, תייסר אותו. איך חז"ל אומרים? איך כתוב הפסוק? לא, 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 חוסך שבטו שונא בנו. חוסך שבטו שונא בנו ואוהבו שחררו מוסר, אבל כתוב משהו אחר. שם כתוב ככה. נו, שנייה אחת. וואו. טוב, אני אזכר. אני אזכר בעזרת השם עוד מעט בפסוק, זכור הדבר לעבדך אשר חלתני, אבל... שם כתוב, יסר בנך וינחקה, ברוך השם, וייתן מעדנים לנפשך. מה זה יסר? אנשים מבינים יסר? תוציא את המחרות של התימנים, זה המקל, תחלע אותו. תן לו בראש, חסק אותו. חבר'ה, חינוך או אילוף? אנחנו לא מדברים על אילוף, אנחנו לא מאלפים. אנחנו מחנכים. ההבדל בין חינוך לאילוף, אילוף הוא יעשה, אתם יודעים מה זה אילוף? אנשים אומרים, פססס, וואו. ראית? הדוב שומע מנגינה, אתה רואה דוב, וואחד גריזלי. הוא כן חצה עד תימני. והנה, מה זה דוב מתימן? דופקים לו על פחים של זיתים, הוא רוקד? מה קרה פה? הוא לא רוקד. אתה התבלבלת. המנגינה הזאת מזכירה לו עצב גדול. אתם יודעים מה הם עושים? הם לוקחים את הדוב ושמים אותו על פח ושמים מתחת אש, שורף לו הרגליים, והוא עושה ככה, שורף לו הרגליים, מסכן. עכשיו הם שמים ברקע טיפופים. הדוב כל פעם שנזכר מה קרה לו, איך שרפו לו הרגליים בטיפופים, אז הוא עושה ככה. ומה אתה רואה אותו? רוקד. הוא לא רוקד, הוא לא מבין במוזיקה. דוב לא שומע מוזיקה. אז מה, תראה דוב עם אוזניות הולך, תגיד, מה אתה רציני? מה זה פה? אין דברים כאלה. דוב לא שומע מוזיקה. לא! אין לו שום קשר למוזיקה, לא מעניין אותו מי שר, זה לא מדבר אליו. בעלי חיים לא שומעים מוזיקה. אבל הדוב הזה, יש לו את הזיכרון הזה של השריפה ברגליים, אז הוא מזיז רגליים. זה אילוף, זה לא חינוך. הוא לא מבין שצריך לרקוד. אתה רוצה להלף את הילד שלך, שהילד שלך יעשה פעולות כמו רובוט? לא. אני רוצה שהבן שלי יבין בשכל שלו, אתם יודעים, אני אשאל אתכם שאלה. אחד אני למד על לוח הכפל ככה, 4 כפול 4, והוא לא מבין את העיקרון, את הנוסחה הוא לא מבין. זה נקרא לימוד? אחד יקרא לך דף גמרא, קורא, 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 הוא זוכר את הכל בעל פה. אתה מדבר איתו, אתה רואה הוא זוכר בעל פה, אתה מנסה לראות, הוא מבין את הסוגיה, הוא לא מבין מילה. מילה אין לו הבנה, זיכרון יש לו. שכל? בגניזה. הוא לא פה. זה נקרא לימוד. זה לא שווה גרוש. אין בזה כלום. אין לו את ההבנה הבסיסית בסוגיה. הוא לא יוכל ללמוד, הוא לא יוכל ללמד, הוא לא יוכל לפסוק הלכה בחיים שלו. אין לו שום קשר בין מילה למילה. חינוך, פירושו של דבר, שאני מקנה לילד ידע, ואני מסביר לו למה הדבר הזה לא טוב. ולמה הדבר הזה מזיק? ולמה כדאי לך להתרחק ממנו? וכמה זה יציל אותך בחיים שלך? זה עובד.